אנגליה, חלוצת הדמוקרטיות של העידן המודרני, התירה הצבעה בבחירות לאנשים משכילים בלבד. שליטי המדינה הניחו שאדם יכול לבחור למי יצביע רק אם יש לו ידע מסוים בנושא מדינה והיכרות עם הנבחרים והמצע שלהם. הרבה בירה זרמה מאז בפאבים הבריטים. היום מותר לכל אזרח להצביע, אפילו לנשים, גם בישראל. אבל הצורך לדעת על מה מצביעים לא פחת מאז. ההפך, עם שכלול מגנון המדינה הוא רק גבר. רשות ממשלתית זה מים ולביוב, רשות המים, מוסדות שלכה, פעולה... רק תגידי את הכמה, כל דבר תגידי את הכמה יעשו. 100 מיליון שקל. 100,000. אתה רואה? אתה יכול להעביר 100 מיליון, מיליארד, ככה זה, זה סך הכל 100,000, אבל היית עושה אותו דבר 100 מיליון. עד כמה האזרח הישראלי יודע משהו על הדרך שבה מתנהלת המדינה? מי באמת יודע לאן הכסף הולך? מתברר שאפילו המנהיגים שלנו לא יודעים את הדברים האלה. חברי כנסת לא יודעים על מה הם מצביעים. מי בעד אישור הפניות ירים את ידו, מי נגד אין, ממניין, הפניות אושרו. הם נכנסים מספר דקות, הם לפעמים מנסים לבוא על מה מצביעים ברגע זה, אתה מבין שהוא לא קרא את החומר. מי בעד אישור הפניות ירים את ידו, מי נגד אין, ממניין, הפניות אושרו. אין עיוור ממי שמתעקש שלא לראות. מי בעד, מי נגד, מי נמנע, הפניות אושרו. קבוצה קטנה, בה חברים המפתחים והתכנתים הבכירים ביותר בישראל, שמה לה למטרה להנגיש את המידע הממשלתי לאזרחים. הם הקימו את הסדנה לידע ציבורי וניגשו בהתלהבות למשימה. אתר כנסת פתוחה ואתר התקציב הפתוח מאפשרים לכם לדעת להיכן הולך הכסף שלכם. איזה חבר כנסת עובד אצלכם ואיזה עובד עליכם. ב-2009, לקראת הבחירות האחרונות, רציתי לדעת בעצם איך להצביע. מיד אחרי השרפה בכרמל, ניסינו להבין איפה התקציבים של הקבעים? אמרתי את החובה האזרחית הקטנה הזאת שלי של להצביע פעם בארבע שנים, אני רוצה לעשות על סמך נתונים אמיתיים. אמרנו לעצמי שבטח זה כנראה די פשוט, כי האוצר מפרסם את כל התקציבים באינטרנט, ויהיה מאוד קל למצוא את זה, ו... מצאתי הרבה מאוד נתונים גולמיים על מה קרה בכנסת, מי עשה מה, פשוט היו מוצגים בצורה נורא לא נוחה. אז ייסדנו את האתר הזה שנקרא כנסת פתוחה, שאחר כך מתוכו נולדה הסדנה. התבדנו פעמיים. פעם ראשונה כשגילינו שתקציבים לא נמצאים בכלל, והתבדלנו בפעם השנייה כשגילינו שאף אחד לא יודע כמה תקציבים לא של הקבעים, אפילו לא נציב הקברות הראשי. וניגשו בהתלהבות למשימה. ואז, בתקציב המדינה שלכאורה פתוח לכל, הם נתקלו בסעיף הבא. כמעט 250 מיליון שקלים הוקצו לסעיף TDWZ, QTXI, DPG, IEZ. ואם אתם חושבים שמדובר בשם קוד לאורניום מועשר או פצצה חכמה, אתם טועים, לא סתם רשלנות של פקיד. אבל בינינו, כמה זה כבר 250 מיליון שקלים? ובכלל, מי כבר ישים לב? אני רואה את עצמנו כסוג של אליטה. אנחנו מספר נורא מצומצם של אנשים שאיכשהו דוחפים לשינוי חברתי. זה לא רק להגיע לאזרח הקטן מבחינתי, אלא להגיע לאנשים שיכולים לעשות את השינוי במוסדות הנכונים. אני רוצה לעשות את הבייס, שזה לייצר את הפיקסצ'רס, ואז לעשות משהו שהוא יוניט טסטינג ומשהו שהוא API טסטינג. כי כדי שאת ה-API טסטינג נוכל לקחת Continuous Integration Server ולגרום לו להריץ את זה ולבדוק את, את הגישות. זאת אומרת, למה? בכל שנה, מדינת ישראל מחליטה על תקציב בחוק. אחר כך, מתחילים להעביר כסף מסעיף לסעיף. הגוף המרכזי שרשאי לאשר שינויים כאלה הוא ועדת הכספים, מה שהופך אותה לבעלת עוצמה חסרת תקדים, ומה שמחייב שחברי הכנסת החברים בה יכירו את התקציב לפרטי פרטים. במציאות, המצב קצת שונה. הבנו מהוועדה עצמה שלרוב מעבירים להם את הניירות מודפסים רגע לפני ישיבה עצמה, או אפילו תוך כדי ישיבה, במקום לשלוח את אותו קובץ שהוא קיים חודש לפני כן במייל. אני חושב שאני משקף את דעת כל חבריי בוועדת הכספים, שבמודע ובמכוון איננו מקבלים את כל המידע הדרוש לצורך קבלת ההחלטות. אומרים לנו אמת, אבל לפעמים חצי אמת גורה גם משקר. מתברר שלא רק הציבור לא יודע לאן הולך הכסף, גם שליחי הציבור לא ממש בעניינים. אז מתנדבי הסדנה לידע ציבורי התגייסו לעזור להשיג את חומרי הדיונים של ועדת הכספים. המשוער החברתי שקם בעקבות המחאה שלח מתנדב לוועדת כספים שישב וראה בדיון וניסה לקחת את החוברת.
ולהביא לה אותנו, להביא לה אותנו אחרי זה כדי שכדי שנוכל להכניס אותה לתוך המערכת. לא נתנו לו. כשאגף תקציבי אמרו לו, בחוץ שקליין אתה הולך, מה זה של אבא שלך? ולפעמים אנחנו צריכים לעמול קשה מאוד כדי לדעת את התמונה כולה. ובדרך כלל השיטה היא, שמע, חייבים לקבל מיד את ההחלטה, ואתה מתחיל לשאול שאלות. מי בעד ישמע? שאלה? זה, בבקשה. אז לקבל את התשובות זה לוקח זמן, אז בואו נחליט מיד ו... כן, זבולון. נדחה את השאלות הקשות אולי לפעם הבאה. בסדר. מי בעד אישור הפנייה? ירים את ידו, מנגד עין, נמנעי. סרקנו כל המסמכים, העלינו הכל לאתר, ופתחנו אתר לציבור שקורא לציבור לעזור לנו לעקוב אחרי מה שקורה בוועדת כספים. ואנחנו רוצים לדעת, שבוע לפני כל דיון, מה קורה, מה הולך לעלות. ממשלות קמות ונופלות באימותים סביב אישור התקציב. אבל למעשה, חלק גדול מהתקציב משתנה במהלך השנה, בהעברות כספים מסעיף א' לב'. אתה יודע שיש סעיף מאוד קטן שמופיע כמעט בשגרה בסדר, זה נקרא שינויים בתקציב. זה מילה מכובסת, הכוונה היא שמה שאישרנו בתקציב המדינה אישרנו, עכשיו באמת מתנהל תקציב מאחורי הקלעים, ובואו נתחיל להעביר עכשיו מיליונים, עשרות מיליונים, מאות מיליונים, מיליארדים, ממשרד למשרד, בתוך משרד וכדומה. מי שבא בדרך כלל לנמק את זה, זה הרפרנט של אותו נושא באוצר, לא המשרד הממשלתי הנוגע, אין לך את מי לשאול שאלות. ניסים אוג'ר, פעיל חברתי, נוכח בעשרות ישיבות של ועדות הכנסת בשנה. בפנים חתומות, הוא יושב בצד ורואה הכל. כל חבר כנסת שהוא מצביע, הוא מצביע רק מסיבה פשוטה אחת. אם העניין שאותו הוא רוצה לקדם, נמצא בתוך סעיף העברות התקציביות. אם הוא לא נמצא, אז הוא לא מצביע בעד. ואז יש חשש ביושב ראש הוועדה, האם להעלות את הנושא או לא להעלות את הנושא. עד שהוא לא מברר אם יש לו תמיכה, אז הוא לא מעלה את הנושא לדיון. תקציב המדינה מחולק לארבע רמות. ברמה התחתונה ביותר של תקנות, שם שוכב הכסף. הרמה הזאת לא מפורסמת לציבור. יתר על כן, ברמת התקנות, אגף תקציבים באוצר כבר נערך ממזמן למקרה שבו יכריחו אותו לחשוף גם את רמת התקנות, ולכן הוא חילק את התקציב על כ-100 אלף תקנות. אין אף אדם, אלא אם כן יש לו מחשב על בראש, או משרד רואי חשבון בבעלותו, שמסוגל לבדוק ולעקוב אחר שינויים בתקציב כאשר הוא מחולק על 100 אלף תקנות. זאת אומרת שלפעמים הממשלה מציפה אותך בעודף ידע כדי שלא באמת תוכל לבור את המוץ מהתבן. כלומר, אם יקרו ממשרד מסוים כסף וישימו את זה ברזרבה הכללית של האוצר, אנחנו לעולם לא נוכל לקשר את העברה שהייתה לפני חודשיים לרזרבה הכללית, להעברה הזאת עכשיו מהרזרבה הכללית למשרד החדש למטרה לגמרי. זה סוג של מכבסה, של הלבנה. נכון, יש כאן מכבסה, ולכן אמרתי לך, הסוגיה הזאת של השינויים התקציביים היא חור שחור גדול מאוד בכל סוגיית התקציב. באמריקה מספרים לנו, הממשל באמת שקוף. תוכלו לראות בדיוק את שמותיהם של כל מי שביקרו בבית הלבן בשנים האחרונות. איזה יופי. אבל במקביל, הממשל עוקב בסתר אחרי אזרחיו יותר מאי פעם. אצלנו, לעומת זאת, הממשל יודע פחות מדי. התשובה לי, האם יש מישהו שיודע, אני חושב שלא. אחרי מלחמת לבנון, כשהממשלה רצתה לקבל החלטה שאומרת, בוא נשקיע יותר, רצו, אוקיי, בתור איזה קו בסיס, כמה אנחנו משקיעים ביישובי הצפון היום? ובעצם אף אחד לא ידע את הנתון. זאת אומרת, הנתונים קיימים, אבל שוב, כמו שראינו, מפוזרים בכל מיני מקומות, עכשיו צריך ללכת ולהתחיל לאסוף אותם. אם אתה לא עובד משרד האוצר או חשוף באיזושהי צורה למערכות אחרות שיש להם, קשה, אפילו לא קשה, בלתי אפשרי להבין מה באמת הולך כאן. קיצוץ לרזרבה, שם שינוי עודפים, הוצאה נטו 14. מה זה אומר 14? 14 שח, 14 אלף שח, 14 מיליון שח, אולי זה סתם איזה קוד למערכת אחרת, ששם אני צריך לברר מה זה 14, לא יודע, כלום. אין שום הסברים, אין שום דבר. שמע, אני ביקשתי כבר לפני קרוב לשנה ממרכז המידע והמחקר של הכנסת, שיעשו לי פעם אחת עבודה, כמה כספים עברו לפי כל משרד ולפי כל נושא. אתה חושב שקיבלתי את זה? מתנדבי הסדנה לידע ציבורי באו לעזרת המחוקקים, עם הנתון החסר לחבר הכנסת אורלב.
יש לנו תשובה ראשונית. התשובה הראשונית אומרת סדר גודל של 60 מיליארד שקל. 60 מיליארד שקל הועברו ב-2011 בין סעיפים שונים. לא כולם מאושרים ממעורבות הציבור בענייני הממשל. איך חברי כנסת ופקידי ממשלה מגיבים לניסיונות שלכם להוציא את המידע לאור? חבר כנסת אחד השווה את זה, ככה, אמרנו לו משהו שאנחנו רוצים, שיפתח את היומן שלו ושנוכל לראות מה, עם מי הוא נפגש. הוא אמר, מה, השלב הבא שתרצו שאני אוריד את המכנסיים, תמדדו לי את האובי ואת ה... יש היום אשליה שבזכות אתר התקציב הפתוח, אני כאזרח יודע בדיוק איזה כסף לך לאן, כאשר זאת אשליה למעשה? ללא ספק. אתה לא יודע שום דבר, וחלקכם או חלקנו שמאמין שהוא יודע, עוד משלה את עצמו פעם נוספת. וחברי ועדת הכספים שנדרשים לאשר מדי פעם שינויים בתקציבים, הם יודעים יותר ממני? לא רק שחברי ועדת הכספים לא יודעים, גם השרים לא יודעים. ואני אומר לך יותר מזה, גם שר האוצר לא יודע. ונניח שאנחנו מקבלים את כל המידע, האם הוא משפיע על ההחלטה שלנו איך להצביע? זה נאיביות יפה להאמין שהמידע יהיה הבסיס היחיד להחלטה, זה לא מה שקורה בשטח. השבוע שאלתי את אבא שלי לראות מה הוא יצביע, כי אני עושה כל מה שהוא עושה, והוא אפילו לא יודע בעצמו. גם אגב, אם היה נוחתת חללית כרגע והייתה אומרת לך, אני נותנת לך את כל המידע, לא היית יכול להכיל אותה בכלל, לא היית יכול בכלל לאבד אותה. אין לנו אפשרות, אנחנו די אנשים, הבני אדם הם יצורים מאוד חלשים בסך הכל. יש היום, בנוסף למיזם הזה, שהוא מיזם חיובי ביותר, יש היום התפוצצות אינפורמציה. הציבור יכול, יש לו נגישות להמון המון המון מידע. ועדיין אנחנו רואים שהספינים עובדים. אז יכול להיות שגם עודף מידע מבלבל את האנשים, או שאנשים לא מסוגלים לקלוט, או שהטבע האנושי הוא לגבש לעצמו עמדה ולדבוק בה, אפילו שהוא פתוח לאינפורמציות אחרות. אתה מרגיש שמאז שהתחילה המעורבות הציבורית בכנסת, יש פחות שחיתות? לא, ואני אגיד לך למה. מכיוון שהדברים נסגרים מחוץ לישיבות הוועדה, ואם הם נסגרים שם, זה אומר שחברי הכנסת מצביעים כמו תיאטרון בובות, ואז הוא נכנס כמו חייל או כמו שחקן בתיאטרון ומצביע. לפעמים הוא לא יודע על מה הוא מצביע. ואני רוצה להזהיר מפני ייאוש כללי, מכיוון שייאוש כללי נותן בעצם את הלגיטימציה המלאה למקבלי ההחלטות לא לשנות את מדיניותם. אנחנו צריכים לשנות את הדיסקט. בעידן הזה של הון שלטון, שבו השלטון חובר בצורה כל כך אגרסיבית עם בעלי הון, זו החשיבות הגדולה של שידור ציבורי אובייקטיבי. נדמה לי שרעיון כזה, כפי שאתה עשית איתי, יכול להיות רק בערוץ אחד. הוא לא יכול להיות בערוץ 2. משרד האוצר נמסר לנו בתגובה כי המשרד פועל בשקיפות להעברת מידע שוטף באמצעות אתר משרד האוצר במסגרת המשאבים המוגבלים העומדים לרשותו. בימים אלו המשרד שוקד על שדרוג האתר כדי לשפר את נגישות המידע לציבור. נוסף לכך, רק בעת האחרונה פעל המשרד בשיתוף הסדנה לידע ציבורי והעביר לבקשת